אחד האתגרים הטיפוליים של הקוסמטיקאית הוא מצב של הופעת כתמי אור ברמות השונות והסיבות מגוונות, חשיפה לשמש, שינויים בפעילות הורמונלית, טראומה מכנית, תרופות ושינויים תלויי גיל. כל אלה מחייבים גישה טיפולית מקצועית שונה. איתנו היום דוקטור שושי ברקאי, רופאת שיניים וקוסמטיקאית העוסקת ברפואה אסתטית. שושי יקרה, באילו מצבים יש לגשת לטיפול בבעיה הנצפית באור הפנים? בקליניקה שלי אני רואה מגוון של פיגמנטציה, בעיות של כתמים באור מכל מיני גורמים. שהראשון זה כמובן של נזקי שמש. ועוד בעיה שאנשים לא כל כך מודעים לזה בתקופה המודרנית, שזה נזקים אורבניים ממחשבים וטלפונים ניידים. טראומה באור. ראיתי אצל בחורה שהגיעה אליי, שעשתה שעבה בשפה העליונה, ונשאר לה כתם על האור. נתתי לה את התכשיר המהפכני של SR, נקרא White Bright, וזה יוכל. חולל פשוט פלאים במקרה שלה, ואחרי שבועיים כמעט נעלם לה לגמרי, והיא הייתה מאוד מאוד מרוצה. איך אנחנו נבהיר את האור באמת? פשוט בערב שוטפים את הפנים היטב, ומורחים על אור הפנים בשכבה דקה, או רק על האזור המסוים שאנחנו רוצים להעביר. בחורף אפשר למרוח את זה פעמיים ביום. יפה. וחשוב מאוד להשתמש במקדם הגנה. במסנן קרינה בוודאי. כן. ומה עם היתרונות הכי חשובים בתכשיר הזה? התכשיר הוא מאוד מיוחד. הוא מהפכני בזה שהוא מתאים לכל גווני אור הפנים. חשוב. אם עד היום חששתי ולתת את התכשיר הזה לכאות אור, היום אני נותנת את התכשיר הזה לכל גווני האור, ואני יושנת בשקט. פשוט לא מפחדת לתת את זה לכולם. וזה מה שעושה אותו למיוחד במינו. מה הוא מכיל? מה המרכיבים הפעילים שלו? ה-White Bright מורכב מסחלב הלבן, קנאביס ודומדמניות שחורות. אין כתמים על האור והריח נהדר. מדהים, מדהים. תודה לך, דוקטור ברקאי. תודה ולהשתמע. תודה רבה.